בוקר טוב, יום שני, פרשת בעלותך, תוספת ברכה. תורה שנייה על ביום שמחתכם ובמועדכם. כבר הבאנו במאמר הקודם מספרי, וביום שמחתכם זה השבת. והנה אמרו בביצה, כל מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה, חוץ מהוצאת בניו לתלמוד תורה ומהוצאות שבת ויום טוב. שאם מוסיף, מוסיפים לו, ואם פחת, פוחתים לו. ונדרש רבה גם חשיב ראש חודש. ומפסוק שלפנינו על פי ביאור הספרי הנזכר, ראיה לגרסת המדרש. אך כשהפסוק כולל ראש חודש עם שבת ויום טוב, מתבהר, ויש יחס קרוב ביניהם. כלומר, שמחתכם, חגיכם, שמחתכם, שבת, מועדיכם, חגים וראשי חודשיכם, הולכים ביחד, למרות שלכאורה ראש חודש אין בו איסור מלאכה. ואפשר לתת טעם ליחס זה, משום שעל פי קביעת החודש שקובעים בדין, יוקבעו כל המועדים, אשר זמנם יוגבל עם 100 חודש, באחד לחודש, בעשור לחודש, ב-15 לחודש. ועל פי זה הם קבועים וקיימים כמו יום השבת. ומתבייר די יום ראש החודש הוא יסוד לקביעת כל המועדים, ויתד שהכל תלוי בו. ולמעלה בפרשת אמור הבאנו סימן, רמזי לגרסת המדרש, מצירוף מאמר שלם. כל מזונותיו של אדם קצובים לו מתשרי, חוץ מתשרי, תורה, שבת, ראש חודש, יום טוב. וכבר הורונו חז"ל לעשות סימנים לתורה. אוקיי. כי השם דיבר טוב על ישראל. כן, משה מבקש לשכנע את יתרו להצטרף אליהם. כפי שרגילים להבין בלשון בני אדם, כשאומרים פלוני דיבר טוב על פלוני, המובן הוא שדיבר בשבחו או במעלותיו. והנה לבד שכאן לא שייך זה, אך גם לא יובן מה שייך זה להטבה שאמר משה להיטיב ויתרו, כמו שאמר והיטבנו עמך. כי מה שייך דיבור בשבח, זה שאני רוצה לדבר בשבחו או במעלות של מישהו, ליכולת הטבה עמו. לכן צריך לומר שהשם דיבר טוב על ישראל, הכוונה הבטיח לעשות טוב לישראל. לכן לדעתי ביאורו של הפועל דיבר כאן הוא גזר, החליט, כלומר שגזר והחליט להביא טובה על ישראל. לכן מצינו כלשון הזה ובמובן זה ממש במלכים א', השם דיבר עליך רעה, בתרגומו השם גזר להביא עליך בישה. כן, זה בסיפור של נבות הישראלי ואחיו. לכן מצינו להלן בפרשת שלח. אני השם דיברתי, אני השם גזרתי. ובאסתר, הרצים יצאו דחופים בדבר המלך. אם כן, אלוקים דיבר טוב על ישראל, אלוקים גזר טוב. ולפלא, על אונקלוס, שלא תרגם כאן, ממובן גזר. אף כי אפשר לכוון זה בדבריו, מליל להייתה, להביא טוב על ישראל. ובכל זאת, נוח היה לו תרגם מפורש, גזר. כמו שתרגם באותם פסוקים שהבנו. ואולי דעתו, שעל דבר טוב לא יונח המילה גזרה, לא יונח שם גזרה. ויהי בנשוא אהרון ואומר משה, קום השם ובנוכי יומה שוב השם. דעת הרד"ק, הכינויים השם השם מוסבים על אהרון. בנושאו ובנוחו. וזה לשונו בביאורו לספר יהושע על הפסוק, הנה אהרון הברית, אדון כל הארץ עובר לפניכם. יש מי שפרש, כי על אהרון הוא אומר, אדון כל הארץ, מה שנראה על פניו, מוזר מאוד. אהרון הוא אדון כל הארץ, לפי ששם, השם צבקות עליו. וכן קראו שם אהרון השם. כשהיו אומרים בנושאו, קומה השם ובנוחו, שובה השם. לכן אמר, עלה אלוהים בתרועה מוסב על אהרון, ואמר עליו אדון כל הארץ, כי על ידי אהרון הראה האל יתברך שהוא אדון כל הארץ. הנה הוציא את הלשון קום השם, שובה השם, מפשטי דמוסב על השם. כלומר, לכאורה, במקום להגיד קום השם, שובה השם, שהכוונה אל הקדוש ברוך הוא, אז הפירוש הוא שזה באמת מתייחס אל אהרון. קצת סימוכים לפירושו אפשר להבין מה שאמרו בזוהר.
אורייתא הוא שמה דקודשא בריחו. ומאן דמשתדל בה כמו שמשתדל בשמו של השם. וידוע שקדושת הארון הוא מפני התורה שבו, מפני הלוחות השמורים בו. אם כן יונח עליו שם השם. וכן יתבאר על פי זה לשון הפסוק בפרשת כי תישא. היה כל מבקש השם יצא אל אוהל מועד. והלשון מבקש השם עניינו דבר השם. אוקיי. יפה. ולכן אומרים חז"ל, עוזבי השם יכלו, זה המניח ספר תורה. וכאן מופיעה רשימה ארוכה של הוכחות לתזה הזאת, שלאהרון או של התורה אפשר לקרוא בשם השם. נמשיך בזה בעזרת השם מחר.